בסרט השני בטרילוגיה של המטריקס, אז נכון, ניאו יושב על הספסל עם האורקל, והיא אומרת לו, כל היקום הוא סוג של תוכנה אינסופית כזאת, ויש תוכנה לעורבים, ויש תוכנה לציפורים, וזה בעצם איזה מין דימוי להראות ששום מין או שום זן לא יכול להתקיים בלי איזושהי תבנית על אנרגטית, גיאומטרית, תודעתית, שמקיימת אותו, ובלי השדה הזה לא יכולה להתקיים שפירית אחת, כן? או ציפור אחת. זה הכל קיים בזכות איזושהי תשתית מורפוגנטית. מורפו זה שינוי וגנטי, אנחנו יודעים מה זה, אז זה מורפוגנטי, זה האבולוציה, ובעצם אחד הדברים היפים שהוא אומר, זה שהאבולוציה כל הזמן נעה בין זיכרון לבין יצירתיות. ובגלל זה יש המשכיות. זאת אומרת, זה לא יום בהיר אחד, מין מחליט להיות משהו לגמרי אחר. זה לא קורה ביום בהיר אחד. זה אבולוציות שמתרחשות במשך מיליוני שנים. מיליוני שנים, כאילו, תקופות זמן ממש ממש ארוכות, אבל ככה זה בעצם מתרחש.